אני חושב שאחד הדברים שאפשר ללמוד מיעקב אבינו, זה היכולת להתהלך בתוך נבחי ונפתולי המציאות, ולשמור על זקיפות הקומה שלך. אנחנו מברכים בכל יום, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, זוקף כיפופים. אנחנו מתפללים הקדוש ברוך הוא, שיזקוף אותנו מכל הכפיפויות, מכל ההתעקמויות, שנהיה ישרים. יעקב היה ישר, איש תמים. התמימות של יעקב, היושר של יעקב, הוא עמוד האש שלפני המחנה. היכולת להיות ביחד עם ריבונו של עולם, וביחד עם המציאות. ושרית עם אלוקים ועם אנשים, ותוכל. האתגר הבלתי אפשרי הזה, לחיות בעולמות הרוחניים, ולרדת לתוך המציאות, ולהיות מסוגל אליה, ותוכל. זה יעקב אבינו. ואולי אחד הדברים שאנחנו רואים בפרשה של, של, של יעקב, בפרשת ויצא, רואים איך יעקב אבינו, הוא מתעקש עם לבן, באיזה שפה אנחנו מדברים. כשלבן תופס אותו, ושם הם קורטים איזושהי ברית, ויקח יעקב אבן, וירימי המצבה. לבן, כשלבן רואה את המצבה הזו, הוא ממהר לקרוא לה יגר סעדותה. לבן הארמי, בשפה של לבן, להגיד יגר סעדותה, זה להגיד מצבה. אבל זה לא סתם. זה עקרוני שלבן קורא למצבה הזאת בשפת הארמים. רוצה לומר, זאת השפה שלי, ואני את הברית ביני לבינך, אני מכתיר בכותרת ש... מתחת לפני השטח הכנסתי את השפה שלי. לבן נקרא לבן, אבל הוא מלא מלא בשחור, הוא מלא בערמומיות, הוא מלא בניסיונות לגנוב את לבבו של יעקב, את בנותיו, את רכושו. גם הניסיון להחדיר שפה זרה, שפה של לבן, לתוך העולם של יעקב, אצל יעקב זה נעצר. ותראו איך יעקב עונה לו, יעקב לא מסכים. ויעקב עונה לו. יעקב קרא לו גלעד. ולבן נכנע ליעקב. ויאמר לבן, הגל הזה עד ביני ובינך היום. על כן קרא שמו גלעד. היכולת שלנו לדבוק במה שאנחנו מאמינים בו. להגיד מי אנחנו ומה אנחנו. כתוב במשנה ברורה. שלא יבוש מפני המנהיגים עליו בעבודת השם. הידיעה הזאת שאני חלק מדרך גדולה. מתורה עצומה, מעם עולם, וכך אני מתהלך בתוך המציאות, היא לא גורמת לגאווה, אבל ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, זוקף כיפופים. ונדמה לי שזה גם נקודה של רחל. רחל גונבת את התרפים. נו, מה היה לך רחל לגנוב את התרפים? פה, במציאות עם לבן, זה מורכב. לבן הוא לא במדרגה שהוא יצליח להפסיק לעבוד עבודה זרה. אבל הרצון של רחל, שהמתיקות של התורה היא תתפשט לכל מקום. היא כבר לוקחת את הטרפים איתה. בסוף, על הדבר הזה, היא נענשת. ומבלי משים, יעקב אומר, מי שלקח את הטרפים לא יזכה לסיים את חייו בטוב. ורחל בעצם, גם לפי הפירוש הזה, לא נקברת עם יעקב. אבל הרצון האדיר של רחל להופיע את האור, להופיע את המתיקות של התורה, להופיע את הטוב של התורה. לא להתבייש במי שאתה ובמה שאתה. הפוך, לרצות שזה יתרחב מעלה, מעלה, יפוץ מעיינותיך. אז אולי לקחת את זה מיעקב ורחל, מהזוג הנפלא הזה. את העוצמה הזאת, להיות זקופים, להיות בטוחים במי שאנחנו, במה שאנחנו, ולהיות שמחים וגאים באות שלנו, בעבודת השם.